בוקר טוב. אנחנו בסימן קופחת, ונזכיר לעצמנו רק כלל כדי שלא יהיה בלבול. בסימן קופזיין למדנו על נהי תפילת נדבה, ולמדנו למשל שבשבת אין תפילות נדבה בשבת. בסימן קופחת זה מי שטעה ולא התפלל. טעה ולא התפלל, יש לזה השלמה גם בתפילות שבת. זה הבדל גדול בין תפילת נדבה, אי אפשר, אבל תפילת השלמה אפשר להתפלל גם בשבת. ואם מדרגים את התפילות, יש לנו תפילת חובה, תפילת תשלומין ותפילת נדבה, שזה שלוש רמות שונות של תפילות, שלפי זה גם צריך להתנייד. כן, אז נקודה ראשונה שנזכיר כאן, בשם מה שמביא הטור, בשם הבהג, כתב בהג בעל הרות, לא טעה ולא התפלל ערבית, התפלל שחרית, שתיים, שכח ולא התפלל שחרית, התפלל במנחה, שלוש, מתחילה מתפלל שמנחה, וכך שחרית וכך ערבית. רצה לומר, כלומר שלא עבר היום, יש תשלומין לתפילותיו, וכפי שראינו במשך היום יש תשלומין, אבל הרשב"ם כתב שאין תשלומין אלא כשנזכר בזמן תפילה ראשונה שאחריה, אבל אם לא נזכר עד שעבר זמן שתי תפילות, אין לו תשלומין. לכן כתב הרמב"ם, טעה ולא התפלל שחרית ולא מנחה, מתפלל ערבית שתיים. כלומר, טעה ולא התפלל שחרית ולא מנחה, אז לכאורה הוא צריך השלמה לשתיהן, מתפלל ערבית שתיים, אחרונה תשלומי מנחה. אבל שחרית אין לה תשלומין, שכבר עבר זמנה, וכן משאר התפילות. בית יוסף מזכיר כאן, טעה בתפילת, לא, זה תפילת מוסף, אבל בכל אין, בשולחן ערוך, כותב השולחן ערוך שני סעיפים על הנושא הזה. סעיף ג' כותב השולחן ערוך בקופחת סעיף ג', עד למשלים התפילה שהפסיד, דווקא בזמן תפילה, אבל בשעה שאין זמן, אבל בשעה שאין זמן תפילה, לא. ההלכה הזאת לא כברורה להשלים מזמן תפילה. ואחר כך בהלכה ד' הוא מביא את ההלכה לא כהבאג, אין תשלומין אלא לתפילה סמוכה בלבד, שאם טעה ולא התפלל שחרית ולא מנחה, מתפלל ערבית שתיים, אחרונה לתשלומי מנחה, אבל שחרית אין לתשלומין. אז זה הדין של הרשב"ם בניגוד לדעת הבאג. אבל מה פשר ההלכה הראשונה, הלכה ג', הד למשלים התפילה שהפסיד דווקא בזמן תפילה, אבל בשעה שאין זמן תפילה, לא. מה פירוש? ברור שאם אדם לא יתפלל שחרית, הוא צריך להשאיר את זה בזמן מנחה. אבל אם עבר זמן מנחה כבר לילה, אז הוא הפסיד, ודאי, זה זמן התפילה, כלומר זה לכאורה פשיטה. אז המשנה ברורה מזכיר פה שני פירושים. פירוש אחד אומר, יש מהאחרונים שכתבו, דלא תקנו חז"ל תפילת השלמה, רק בעודנו עוסק בתפילתו העיקרית. כלומר, אם אדם שכח שחרית, נתפלל מנחה, בעודו מתפלל מנחה, חייב להשלים מיד את התפילת תשלומין. אבל אם לא ישלים כשהוא עוסק במנחה, שזה על זה ככה מפרשים את השלמה, עד משלים התפילה דווקא בזמן תפילה, כלומר שהוא עוסק בתפילת מנחה להשלמה לתפילת מנחה עצמה, יכול מיידית לעשות השלמה לשחרית. אבל בשעה שאין זמן תפילה, לא, זאת אומרת סתם אם אדם מתפלל מנחה ושעה אחר כך נזכר שגם לא התפלל שחרית, אז האם הוא יכול להשלים? לפי הדעה הזאת לא יכול להשלים, כי זה לא, הוא כבר הפסיד את הזמן של תפילת ההשלמה. אבל הרבה אחרונים הסכימו דווקא לכתחילה, בוודאי צריך להיזהר תפילת השלמה תכף אחר התפילה החיובית, אבל בדיעבד אינו מעכב רק אם עבר זמן תפילה. אם לא התפלל ערבית, התפלל שחרית שתיים רק עד דלת שעות, כי זמן תפילת שחרית זה עד דלת שעות, אז יכול להשלים בזה גם את התפילת ערבית. אבל שחרית עצמה יכול להתפלל גם אחרי דלת שעות, כי הוא מקבל שכר לא כתפילה בזמנה, אבל כתפילה כן עד חצות. אבל בהשלמה, אומר המשנה ברורה, זה כבר לא זמן השלמה. ומחדש פה בשם הדרך החיים, זה סתם מקרה שאם אדם באמת לא יתפלל ערבית, אחר כך לא יתפלל שחרית, עד דלת שעות הוא גם לא יתפלל שחרית, מה יעשה? הרי אחרי דלת שעות מתפלל, מקבל שכר תפילה ולא תפילה בזמנה. שאלה, האם אחרי דלת שעות, האם הוא כן יכול להשלים את תפילת ערבית שזה או לא? אומר הדרך החיים, כן, יכול להשלים. וניחותה, כן. שאלה, התפלל מנחה, לא התפלל מנחה, עד מתי הוא יכול להשלים בערבית? לכתחיל הזמן ערבית עד חצות, אבל בדיעבד עד עלות השחר. אז השאלה אם יש אומרים, זה מתפלל מנחה רק עד השלמה עד חצות, אבל יש אומרים שמשלים גם עד עלות השחר.
וכן. אחר כך עוד נקודה אחת, רק כן, כל מיני מקרים שהיו כאן, אומר המשנה ברורה, לפי זה לכתחילה יותר נכון בכל זה שאם לא יתפלל תכף תפילת השלמה, יתפלל אותה בתורת נדבה, מאחר ויש מחלוקת האם אפשר להשלים תפילה סמוך לתפילה העיקרית או אפשר גם אחר כך, על זה הפרשנות בסעיף ג' בשולחן ערוך. אז לכתחילה, אם הוא משלים לאחר, לא יתפלל שחרית, ומתפלל מנחה, ולא ישלים, רק אחרי איזה זמן נזכר, רוצה לעשות השלמה, אומר רבי שלמה ברורה, יתפלל בהתניה. אם אני חייב בתפילת תשלומין, אז זה יהיה תשלומין. ואם לא, זה יהיה תפילת נדבה, כדי לצאת גם ידי הדעה, שהשלמה העיקרית היא סמוך לתפילה. בכל מקרה, בוודאי שלכתחילה, כפי שכותב המשנה ברורה, השלמה, אם, לכתחילה לא לשכוח, אבל אם היא שכח תפילה, אז לכתחילה השלמה סמוך לתפילה החיובית, ואיתה יש לי בוקר טוב.